עשינו כמה דברים באמת מכוערים בליווי שיירות, אבל לא כדאי לספר את זה, לא כדאי להזכיר את זה. זה התפקיד של ועדת האמת, לשמוע מה היה. לאחרונה התקיימה ועדת אמת בבאר שבע בהשראת ועדות האמת והפיוס שהתקיימו בדרום אפריקה לסיום האפרטהייד. בוועדה הוצגו עדויות של פלסטינים ויהודים מ-48 אל מול ועדה שכללה נציגות ונציגים משני העמים. הרעיון המרכזי של ועדת אמת היא לחשוף את האמת אודות עוולות העבר ככלי מרכזי לתיקון ולקיחת אחריות על העתיד. לקיים ועדה כזו בבאר שבע עם קהל יהודי וערבי ולתעד, לתת מקום ולאפשר לקולותיהם של בני ובנות דור 48 לבוא לידי ביטוי בפומבי, זה משהו שהוא לא חלמתי שזה יקרה. בוועדה העידו פליטים פלסטינים שנעקרו מיישוביהם מאז 48 לצד לוחמים יהודיים ששירתו באותה תקופה. מעדויות הלוחמים עלה כי הם מכירים באי הצדק שנוצר, אך עדיין מתקשים לקחת אחריות. שאנחנו לא עשינו שום דבר רע ללא פקודה, ואחרי זה התחילו להגיע הפקודות, והם בדרג, הגיע מהדרג העליון לפנות כפר זה, להשמיד כפר זה. אני זוכר את כל ההליך הזה של הגירוש, זה ממש לא נעים לדבר על זה אפילו, כי זה נעשה בצורה ברוטלית ובהפחדה, בטרור של חיילים ישראלים. ידוע לך על ירי על בית ספר? Okay. אמרו לי שהעמידו מכונת יריה וירו בכולם שם. מה זה כולם? 10 אנשים? אני לא יודע, זה 60-70 איש. בעוד העדויות שאנו שומעים מגברים, מתמקדות בקרבות ואירועים היסטוריים, ממחקר שהציג השפה אבו רביע, עולה כי נשים מביאות נקודת מבט שונה. הנשים מספרות את השפעת 48, השפעת הגירוש הפיזי והתודעתי על המבנה החברתי, על החיים החברתיים והתרבותיים שלהם, על התפרקות ההיררכיה השבטית, על בעצם משמעות האדמה מבחינתם, מנקודת המבט שלהם שהיא נקודת מבט פנימית. הדור הצעיר דווקא מגלה עניין ומגבש דעה. לוועדת האמת הגיעו במסגרת בית ספרית תלמידים מתל אביב ומיפו. וגם בשביל הקהל, בשבילנו, זו הזדמנות מאוד נהדרת ללמוד יותר ולהבין יותר את כל מה שבאמת התרחש באדמות שאנחנו חיים עליהן עכשיו. להכיר בזה שאני עשיתי דברים שהם לא דברים מוסריים ולא דברים הגיוניים, זה המפתח שיגרום לזה שאחר יבין אותי ואחר יוכל לקבל אותי ואני יכול לקבל אותו ונוכל להמשיך הלאה בדו-קיום ובשלום. ואנחנו מצפים שמישהו יקום ויהיה לו באמת אומץ להגיד סליחה רבותיי, עשינו לכם עוול, לתת לכם חזרה את הדברים שנלקחו מכם. בחדרי חדרים בבאר שבע נעשה ניסיון נועז לאתגר את הזיכרון הקולקטיבי עודות 48 ולהפגיש בין הקורבן למקרבן לצורך הכרה בעוול ההיסטורי. במציאות הפוליטית העכשווית, נראה כי היום בו ממשלת ישראל תקדם ועדת אמת ופיוס מטעמה, עדיין רחוק.